לבן גרתי באחר עד עתה, ויהי לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה ואשנחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. וישוב המלאכים ליעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות. ויאמר יעקב מיעקבו עשיו אל המחנה האחת ויקהו, והיה נוחנה נשאר, נשאר לפלטה. ויאמר יעקב, תחיל תפילה, אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, אדוני אומר אליי שוב לארצך ולמולדתך ביתי ועמך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויכן יהיה מלבנים. ואתה אמרת היטב איתי ועמך ושמתי את זרעך ככל הים אשר לא יספר מאוד. טוב, יש פה הרבה עריכות, נסתפק בפסוקים הללו. רבותיי, יעקב אבינו, שהוא למעשה נקרא שלימו דאבהן, בלשון הזוהר. שלימו דאבהן, השלם שבאבות, אברהם חסד, יצחק, גבורה, זה דין, זה שני קצוות. קצה. חסד וחסד, זה טוב. דין, זה דין. מי השלם? האמצעי השלם. יעקב זה תפארת, זה מיזוג של דין ורחמים. יעקב אבינו שלם שבאבות, בשביל זה גם מיטתו שלמה, וזכה שיוציא 12 שבטי יה, שכולם צדיקים, כולם קדושים, שבטי יה, העדות לישראל, הראובני, השמעוני, ה' בהתחלה, י' בסוף, שלמות, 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 שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כשם שבלבך אחד, כך בליבנו אחד, פתח הזקן ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה יעקב אבינו. ויעקב אבינו רבותיי נרדף, נרדף, נרדף. כל החיים שלו נרדף. בבטן כבר אח שלו רב איתו. כשיצא מלחמות עם העשיו הזה, מרבין בנחלת שני העולמות, לקח לו את הבכורה, לא לקח, קנה, הוא קורא לזה לקח, כמו כולם, ככה אנחנו כבר רגילים, שמי שדתי תמיד השם, את שבודה שדתיתי אתה השם, ברח ללבן, אוי לי מעשיו ואוי לי מלבן, ברח מהחמור הקטן, הגיע לחמור הכי גדול, למטורף הגדול יותר בהיסטוריה, רבותיי, לא היה, סינואר לא יהיה גם בנעליים של לבן, שתבינו, לא סינואר, לא אני, אז לא יכול להניע בכלל, הוא לא מניע. לא אני, לא מניע, לא אני יודע מה החמור הזה מלבנון. אף אחד מהם רבותיי. אין בעולם, שתבינו על מה מדובר. אין ולא היה בעולם מטורף ורשע ואכזר, אפילו היטלר, כמו לבן. אלה רק הצאצאים שלו שקיבלו תכונות ממנו. זה ראש הפעו. שתבינו על מה אני מדבר. רבותיי, להיות אצל אחד כזה בבית שהוא מוכן להרוג. את בנותיו ואת נכדיו, את יעקב. דו לכם, אם הקדוש ברוך הוא לא בא, שבוע שבוע פרשת שבוע קודמת, בסוף הפרשה, לא בא להזהיר אותו, הוא היה הורג אותה. הוא לא היה מצליח, כן? יעקב היה מפרק אותו. יעקב היה חזק, וגם הם היו חזקים מאוד, כמו שומרי המדרש. אבל זה הייתה כוונתו. שמעתם פעם מלחם שהורג את חתנו, את בנותיו, את נכדיו? איך הכי מצחיק, הכי יפה זה? זה בדיוק כמו סינואר. למה לא נחבאת לברוח ואשלחך בטוף ובשירים ובחינות? מה חייס נקשקרן. אמרו לי שאתמול סינואר ימח שמו הצטלם עם השבועים, ואמר להם אל תדאגו אתם במקום הכי בטוח. שאף אחד לא יהיה במקום בטוח כזה בחיים שלו. רשעים, רמאים, בני לבן הרמאי, שקרנים, אי אפשר לתאר את הזות של האנשים האלה. והוא גם אומר לך, הבנות בנותיי, מה? עבדתי על הבנות שלך 14 שנה, וזה שלו עדיין, אתם מבינים? אתה עובד, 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 וזה נשאר שלו. קנית מישהו אוטו, שילמת לו מיליון שקל על האוטו, והוא אומר לך, אתה יודע שזה האוטו שלי. פנו וודשק, מה חייס, מה? שלך? שילמתי מיליון, כן, אבל אתה יודע שזה עדיין שלי. כי הכל שלי. יש אנשים, אני לא אקוב אפילו בשמע מה שמי שנמצא בדור הזה, אנשים עם דעה משובשת, שהם בטוחים שהמדינה שלהם, של אמא שלהם, והם יעשו פה מה שהם רוצים, והם יחליטו, והם יגידו, והם, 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 והם יעשו לך הפגנות ויהפכו את המדינה,
הוא הבן הבית. הבנות בנותיי, בנים בניי, צונצוני, הכל שלי, כל שאתה רואה לי הוא. זה הרשע. בעל הבית. הוא המחליט, הוא המוציא, הוא המביא. אמר נבל בליבו, נבל זה לבן, אין אלוהים. הוא יעשה מה שהוא רוצה, הוא יחליט לבד, הוא יעשה לבד. אבל רבותיי, שהקדוש ברוך הוא בא אליו בחלום הלילה ואמר לו, ישמר לך מדבר עם יעקב, מטוב עד רע. אתה הבנת אותי? אתה רוצה לחיות חמודי? תפס לו את האוזן, אמר, אתה רוצה לחיות? דיר בלב. מילה אחת לא במקום, אתה מת. לבן הבין ש... כבר אין מה לעשות יותר. רבותיי, יעקב אבינו נרדף. כל חייו הוא נרדף. אם הוא ברח למי עשיו, הוא הגיע ללבן. כשהוא רצה לברוח מלבן, רדף אחריו לבן להרוג אותו. כשלבן הבין שהוא לא יכול להרוג אותו, אתם יודעים מה הוא עשה? איך תראה לכם שהוא נכנע? ממש לא. הוא רוצה את יעקב מת, את הבנות מתות, ואת הנכדים מתים. מתי זה? זה מטורף. על מה? הוא עבד אצלך 20 שנה על הבנות, ואפילו לא נתת להם נדוניה, גנב שאין דוגמתך. הוא עבד לך 6 שנים בצון ולא נתת לו כלום. הוא לא נתן לו כלום מהכיס, אבל לא יכול לעצמי הכיס שלו. הוא עבד אצלו 6 שנים וישם לבן ביד יעקב, ויראה, כתוב שם, את צון לבן הנותרות. אומר המדרש, מה זה הנותרות? כל השבורות, החולות, אלה שאפילו לנקניק לא לוקחים אותם, בזוג לא בק, לא לוקחים. אתם הוא נתן ליעקב, ומהם נולד לו כל הדרים. מה אכפת לך, היית זרוק אותם בין אל הפח. ומה אומרים בני לבן? מאשר להבינו עשה הדתי הזה את כל הכבוד הזה. וירא יעקב את פני לבן, והנה איננו עמו כתמול שלשום, הוא כועס. הדוס הזה לקח לי את כל הכסף. ימח שמך, ניצלת אותו, שחטת אותו, וואלה גם את הקליפה שחטת, גם את הגרעינים. מה אתה רוצה עוד? תדעו לכם רבותיי, הרשע לעולם לא ידע שובע, ובחיים הוא לא יגיד שמגיע לך משהו. לי, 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 יש פה חץ חד סטרי, רק לכאן, אין יציאה. זה לבן, זה נבל בחילוף אותיות, רבותיי, זה שורש פורי ראש ונענה. וזה השורש של כל הרשעים. כל מי שתיאורים מתנהל בצורות האלה, לא לכם זה שורש לבן. זה מזעזע. עכשיו, לא תשלים עם זה כבר, הוא הולך הביתה, הוא רודף אחריו, הוא הולך להרוג אותו, השם מזהיר אותו, אז הוא מפחד. אז הוא מתחיל למשש ליעקב בכלי, ובודק, אולי גנבת לי. תגיד, אתה לא מתבייש, זה לי 20 שנה בביתך, אליך ורח אליך ואיזיך לא שיקלו. בחיים לא היה לך הפלות בצון. נהיית עשיר. כתוב בחזל שעד שיעקב בא, לא היה לו ברכה ללבן. הוא לא הצליח בכלום. לא היה לו בנים. מאז שיעקב בא, נהיה לו בנים. אומר רש"י, איפה הראיה? רחל הלכה לדלות מים. כי רועה היא. ממתי עושים בת רועה? כי לא היה לו בנים. איך שבא יעקב, נולדו לו בנים. תכף לתלמיד חכם ברכה. כל הברכה שלך. והוא אומר את זה בפה שלו. ניחשתי. עכשיו הוא לא אומר את זה... ניחשתי, ויברכני השם בגללך. ניחשתי, הוא לא אומר, ואללה השם בירך אותי בגללך. לא יודע, נראה לי כזה, ניחוש כזה, פוקס כזה, נראה לי שאתה, וואללה, יש לך את תפיית המזל. תיחד, פרא אדם, ויעקב אומר לו, ויברך את השם אותך לרגלי. רק מאז שהגעתי, נהיה לך ברכה. זאת אומרת, כל מה שיש לו זה בזכות יעקב, לא נתן לו גם כלום. רק קיבל ממנו ברכה, וגם יש לו תלונות. רבותיי, זה מזעזע. ומה תגידו? טוב, הוא רדף אחריו, הוא משש, יעקב כבר כועס, אומר לו, אתה לא מתבייש, תראה לי מה מצאת, הוא לא מצא כלום. מה הכי מזעזע, אומר המדרש? אתה חושב שלבן הלך הביתה? איך עשיו הגיע? שאלה לי עליכם. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו רצה צעיר שדה אדום. גם הולך לקראתך ב-490. איפה עשיו יודע שיעקב יצא מבית לבן? מה? הוא ראה באינטרנט? מה? הוא קיבל וואטסאפ? הדוס יצא אחי. תתכונן. חבר'ה, לא היה אז כלום. חמורים, גם חמורים וגם בני אדם חמורים היה. איך לבן יודע? איך עשיו יודע?
אומר המדרש, לבן שלח לעשו, אחיך, שתמת לתפור אותו בדרך, תטפל בו. מה? אתם יודעים מה? היית כועס, גם שאתה מטומטם, והתעצבנת וכעסת, ווואלה רצית לתפור את יעקב, נגמר, השם הזהיר אותך, דיברת עם יעקב, עשיתם ברית, זה מגן, תבינו מה זה הבריתות של כל האנשים החמורים האלה, שכאלה עד עכשיו מדברים. צריך להפסיק את המלחמה, נעשה שלום, אחרי זה נעשה להתראות. תגיד לי, מי אתה עושה שלום? אולי תספר את זה לאמא שלך, לא לי. שלום? עם מי? עם לבן? יעקב עשה איתו שלום. לקחו אבן, קראו לה גלעד, זה קרא לה איגר סעדותה. המילה היחידה בתורת כל התורה, מילה בארמית, זה המילה של המטומטם הזה. לא נעים לו לדבר רגיל. איגר סעדותה ויעקב קרא לו גלעד. אוקיי, ויאכלו שם לחם על הגל, והם נשבעו אחד לשני, אם תעבור עליי את הגל הזה לרעה, ואם אני אעבור אליך, אלוהי אברהם ואלוהי נחור ישפטו. איזה אלוהי נחור, אלוהי חור, איזה אלוהים יש לך, טמבל? אבל לא יעזור, עשו ברית. זה עזר? לא. אני לא יהרוג אותך. אני, יש לי שליחים, סוחרי חרב, אבל אני לא צריך גם לשלם להם, כי מה צריך לשלם? אולי משלם. לבן לא משלם. לבן בחיים לא מוציא שקל מהכיס. ובאילה אח שלו דלוק עליו, ואלה אני מדליק את הפתיל, וזה עובד. שלח לו שליחים, אחיך עשו, אחיך יעקב יוצא. אני את שלי אמרתי, אני לא מחבר לעשות, חס ושלום, זה חדן שלי, אתה יודע, אבל אהודוס. אז דרוס כל דוס, והשמל כל חרד, והדרך פתוחה ידידי. האם אתם שומעים אותי או לא? האם ההיסטוריה לימדה אותנו דבר או חצי דבר, אני שואל? אני רוצה להגיד לכם, לא! אף אחד פה לא מבין כלום מהחיים שלו. אף אחד פה לא פותח עיניים לראות היסטוריה ולהבין מי זה הסונאים האלה שעומדים דים וקמים עלינו. אני לא מדבר רק על הסונאים מבחוץ, אני מדבר גם על הסונאים מבפנים, לצערי הרב, שהם הרבה יותר מסוכנים מהסונאים בחוץ, תזכרו שאני אומר את זה, כן? מי שמדליק את כל העסק, זה מעשייך ומחריבייך ממך יצאו, כן. אם אהוד ברק מעיז להגיד, כן, בית חולים שיפה אנחנו בנינו, אבל גם את הבונקרים אנחנו חפרנו. אתם מבינים את המשמעות של הדבר המטורף הזה? תגידו מישהו, אני שואל, זה לא יאומן, אני אומר לכם, זה לא יאומן מה שקורה כאן. יש אנשים שמוכנים לקרוא את המדינה ואת אמא ואבא שלהם, ובלבד שנתניהו ילך הביתה. לא שמעניין אותי עכשיו מנתניהו. מה שמעניין אותי, רבותיי, זה השקר הגס והמטורף הזה. לא מעניין אותם כלום חוץ מדבר אחד. נתניהו, נתניהו. בואי נה! תסתכלו על ההיסטוריה שלנו. תפתחו את העיניים שלכם. מה כאן קורה? לא הבנתי. חיילים שם מחרפים את נפשם, ובמה אתה מתעסק? חיילים פצועים, בלי רגליים, בלי ידיים. אנשים מפונים מהבית 180 אלף, בצער, צער, צער, שיש שתהם. והמטומטם הזה במה מתעסק כל היום בבלנשים את המוח בתקשורת, בבלים את השכל. בואי נתה, עבדו על מה שצריך. ושימו לב רבותיי, זה משהו מאוד מעניין. אם תמיד משתגשים בקלף מיקוח, את מי הם לקחו עכשיו כקלף מיקוח? מי יש להם? את השבועים. השבועים, השבועים, השבועים. סליחו לי שאני אומר את זה, כן? את הסבתא שלהם מעניין מהשבועים. את הסבתא שלהם מעניין, תסלחו לי שאני אומר את זה, כן? עד שלא יצא, שימו לב עכשיו, כל השבועים מדברים באותו לשון, כאילו מדברים אותם את הפרשה של דרשה של בר מצווה בטקסט. עד שלא יצא אחרון השבועים, אף על פי שמשפחתי יצא, אני לא אשתוק. מי למד כולם להגיד את אותו טקסט? מישהו יכול לגלות לי את הסוד הזה? אני קצת לומד גמרא, ומי שלומד גמרא נהיה לו קצת אחיזה במציאות. הגאון מווילנה, אני אספר לכם סיפור על הגאון מווילנה, שתבין על מה נדבר. בתקופה של הגאון מווילנה, היה איזה יהודי אחד, עשיר גדול. והיה זה ברך תלמיד חכם, ירא שמיים, שהייתה לו אישה יפה ביותר. חכמה, צנועה, יראת שמיים, אין דברים כאלה. העשיר הזה ראה אותה, חמד אותה בלבו. הלך למות, הוא לא יכל לנשום. הלך אליה, דיבר איתה. לא תגיד לי, מטומטם, מה אתה נורמלי? אני אשאל, יש את איש. אמר לה, אז מה? אז מה? אז מה? תגיד, אתה השתגעת? יש את איש! מה זה הוא אומר לה? זרקה אותו מעל פניו, מעל פניה. אתם יודעים מה הוא עשה? מה עשה האיש הזה רבותיי? הלך ולקח עדי שקר שילכו לבית הדין ויעידו שהאישה הזאת זינתה תחת בעלה.
שאישה רבותיי מזנה תחת בעלה, היא אסורה בין לבעל ובין לבועל. ככה הביאו ידי שקר ושכר, והאישה לא יודעת איפה זה נפל עליה. בחיות, צרעות, התהפך העולם, וואו. והוא מה רצה להרוויח מזה? כשהיא תתגרש מבעלה, הוא יחייב לגרש אותה, ואז הוא יישא אותה. אבל אף אחד לא יודע ממנו, הוא יושב בצד בשקט. טוב? באים לבית הדין, שומעים את הטענות של העדין, הרב משתגע, הוא מתרשם מאוד מהעדין, אבל מצד שני הוא רואה את האישה שכל כך בוכה, וניכרים דברי אמת ש... בואי נה, אין דבר כזה, שקר, שקר, שקרנית. הרב אמר להם, אני לא יכול לפסוק. תלכו הביתה, אני אחשוב על זה. שלח מברק לגאון וילנה, אמר לו, רבי, יש לי כזה דבר על הפרק, כזה דיון, בבית הדין, אני לא יודע מה לעשות. הלב שלי, העדים נשמעים, אבל הלב שלי לא נותן לי, אני רואה פה שהאישה ניכרים דברי אמת. אמר לגאון מבינה, שלח את הדיון אליי, את האישה ואת העדים. תקשיבו טוב רבותיי, גאון מבינה. גאון מבינה זה מוח פנומנלי, כשהוא שומע אותך, הוא מקליט אותך. יושב הגאון מבינה, והם מגיעים לדין. כן, מה יש לנו כאן? עדים, אנחנו ראינו בתאריך, שתוק, דבר אתה. בתאריך זה וזה, ביום זה וזה, תאריך זה וזה, הלכנו ותה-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 תה
דבר אתה. והוא חוזר, והוא מדבר. אתה בטוח מה שאתה אומר? אתה אומר אמת? שב! קומו שניכם! גברת, מה את אומרת? לא היה ולא נברא. קומו שניכם. רשעים! ארורים! איבא שמכם! אני ארוג אתכם עכשיו! תגידו את האמת! ראיתם או לא ראיתם? אלה נפלה עליהם, מה אתה בפחד? ראיתם או לא ראיתם? השיר שילם לנו כסף! היי, די שקר, אוקיי. תכף תפל בכם, שבור לך את כל העצמות, רגע. שאלת גאון מבינה, הרב היה שם בדיון, הוא השתגע. מאיפה הרב ידע? מאיפה הרב ידע? תקשיבו טוב מה עונה לו הגאון מבינה. אומר לו הגאון מבינה, כתוב במשנה, שחוקרים את העדים. אחרי שחוקרים אותם, כתוב, אם נמצאו דבריהם מכוונים, עדותם עדות אמת. אומר, מה זה כתוב במשנה? לא כתוב עוד מיותרת בתורה וגם לא במשנה. מה זה אם נמצאו דבריהם מכוונים? תגיד אם הם אמרו אותו דבר. לא, נמצאו דבריהם מכוונים זה אומר, הוא אמר, והוא אמר, אבל כל אחד מדבר בלשון שלו, אף אחד לא חוזר על טקסט. אני הקשבתי לראשון, הקלטתי את זה במוח. הקשבתי לשני, אותם מילים בדיוק, כאילו הם קוראים טקסט. הבנתי שזה עדות של שקר. כי הם קראו את הטקסט הזה כמה פעמים, ואת זה הם אמרו. זה לא נמצא דבריהם מכוונים, אמרו אותו דבר. אמרו אותו דבר, קלטתי שקרנים. אתם הבנתם מה זה גם מבין? עכשיו אני אומר לכם רבותיי, היום זה לא נמצא דבריהם מכוונים, אותם מילים, אנחנו לא נשקט עד שיפדו את אחרון השבועים. מי אמר להם להגיד את זה? מי אמר לכולם להגיד את אותם מילים? אהוד אולמרט אמר שהוא מכין הפגנה ענקית בירושלים כדי להפוך את כל המדינה. דעו לכם רבותיי, האנשים האלה רשעים. האנשים האלה רשעים. נחזור לזאת פשוט 70 פעם. זה אולמרט. והשני, אהוד השני, שני אהודים המוצלים מאש האלה, אהוד ואהוד, רבותיי, רשעים. ואתם עוד תשמעו. ואני מבטיח לכם, אחרי בחקירות אתם תודי שמעו ניסים ונפלאות ואתם לא תאמינו. אני אומר לכם, התגלו פה דברים זוועות. זוועות שאנשים עשו. אבל דבר אחד אני אומר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת אמת תורתנו הקדושה. רבותיי, ללכת בדרך אמת זה לא למכור את כל העולם בשביל לא יודע מה. בשביל האידיאלים שלך. זה היה לבן. הוא ימכור את כל העולם של הרצונות שלו. וזה אנשים שהולכים בדרכו של לבן. אבל מי שהולך בדרך יעקב, תיתן אמת ליעקב. מה האמת? זהו זה. זה מה מונח לפניי. אני לא רואה יותר מהאמת כלום. לא רואה טובתי האישית ולא רואה שום דבר. אני רואה טובת העם, טובת הכלל, טובת הציבור, טובת הצבא. על זה מה שאני מסתכל בעיניים שלי. על זה אני מסתכל. הפגנות בתל אביב, להפסיק את שפיכות הדמים בעזה. שפיכות דמים?
צריך לעשות שלום. לא יודע, זה אנשים, רבותיי, זה נורמלי הדבר הזה? כאילו מה, לא הבינו עוד, כאילו אם יש עסק? שלום עם מי? עם היטלר? הייתי מאמין שעוד אפשר לעשות. איתם, מי שמאמין, אני חושב שהוא לא פטי, הוא מטורף. הוא חולה נפש, אני לא יודע מה זה. לבן מסוגל להרוג את הבן שלו, את הבנים שלו, את הנכדים שלו, את הבנות שלו. ואיזה יופי, הוא אומר ליעקב, אם תענה את בנותה, איזה צדיק. הוא שולח להרוג אותה. סינואר מצטלם איתם, את המקום הכי בטוח. אחלה, איזה חמוד. אולי נשים אותו בספארי. יהיה לו חיית מחמד, חמוד כזה, נשים לו. זרוק לו קצת זרעוני. ציאניד אני אזרוק לו. מטורף. רבותיי, משמים לנו את העיניים. צריכים להבין, אין בעולם הזה בחיים שלום עם רשעים כאלה. אין. זה אדם שלא רואה כלום חוץ מאת עצמו. נראה לכם שלסנואר אכפת מחיים שלושים מתים? גם אם אבא שלו מת לא אכפת לו. ערבי את אבא שלו ואת אמא שלו במקום של כסף. בשביל כבוד, בשביל כאווה. אבא שלו, אמא שלו, סבא שלו וסבתא שלו. אין להם יחס, גויים, אין להם יחס. שתבינו, תבינו מה חזל אומרים. מי זוכר את סדאם חוסיין? העיראקי עם הפיג'אמה מהעיראק, שהיה יושב ולועס גת, מעשן בורי, מה זה בורי? נרגילה, לוחץ על כפתורים ויורד טילים על כל העיראקים ברבת גת. מי זוכר? מעיף טילים מלאי עמבה. אמרו גז חרדל, לא חרדל, עמבה הוא העיף עם מה שמו. תגידו לי, סדאם חוסיין בסוף הוא עמד לדין ונהרג. מי היה זה שהסגיר את סדאם? הבן שלו. למה הציעו מיליון דולר? אמר חבל שאין לי ארבע אבות. היה לי ארבע מיליון. אבא אחד זה זול. הוא אמר להם, אבא שלי פה בבור. הוא בא הנה הוא. בן מסגיר את אבא שלו של כסף. אז תספרו לי ידידיי, אם אנחנו עסוקים. וזה לא פה, כל ההיסטוריה. נבוכת נצר, תיקחו את הענק הגדול הזה שקוראים לו מלך אשור. איך קוראו למלך אשור? סנחריב, זוכרים אותו? שסח וחרחריב באביו שבשמיים. סנחריב מגדל את הילדים שלו, נלחם איתם ביחד, כתף אל כתף, אחרי המלחמה שכל הצבא שלו מת, מושיב את הילדים שלו לכתפיים, מה הם אומרים? אחי, נראה לי, נלך ונקריב את אבא קורבן לעבודה זרה, נשחט אותו. אתם מבינים, יש לכם עסק, חבר'ה? ישמעאל, ויהי רווה קשת. מה אומר הברטנורה? ותשב עמו, אמו, כי מתחווה קשת, כי אמרה על הראה במות הילד. אומר הברטנורה, תקשיבו טוב. מה זה כי מתחווה קשת? מתח של קשת אחד זה מרחק של קשת אחד. זאת אומרת, אם אני יורק קשת זה 100 מטר? בסדר? נגיד 100 מטר החץ, זה הטווח. מתחווה זה שתי טווחים. יענו 200 מטר. איפה ישבה אמא שלו? 200 מטר מרחק. ילד, תוזבת אותו, יושבת 200 מטר ממנו שהוא הולך למות? מה, השתגעת? למה ישבת שם? שמו מה אומר הברטנורה? כי פחדה אמו שישליך בחץ ויהרוג אותה. מה? את אמא שלו הוא יהרוג, גם כשהוא חולה, הוא הולך למות, היא גם לא מאמינה בו. הוא יקום, ועולם שעמם לי, אמא מתה. איזה כיף. אמא מתה! אגר! צריך לקרוא לנגר, לעשות לך ארון. זה ישמעאל, אמא שלו מפחדת ממנו. אז אתם מספרים לי על סינואר ועל כל המחרבטים האלה, השקרנים והאכזרים. על מי אתם מקשקשים? על מי אתם מבלבלים את המוח? על איזה שלום בדיוק דיברתם? הם רוצים למשוך זמן, עוד יום, עוד יום, עוד יום עם החטופים, קחו 10 טפטופים, ומה בסוף? אל תחזרו למלחמה, זה לא יפה. נהיינו כבר חברים, נפגשים כל יום, עם כל 10 שבועים, אוכלים בקלאווה. קצת קפה, וואלה סיגריה, וואלה לש, לש. בוא נלוש את אמא שלך, אני אלוש. מה לש? שחטתם לנו את המדינה, על מה לש? אני אחכה שעוד פעם תתארגן ותבנה עוד מחילות ותבוא מחר מצד אחר? צריך להרוג אותם. צריך להרוג אותם. רבותי, יד האחרון שבהם, ומי שהוא מאמין בעזתים שגרים שם, אם היה אפשר, צריך להרוג את כל האזרחים שם. כי כולם שם במחבלים.
אין שם אחד שהוא אינו מחלל. אתמול שמעתי סיפור, הייתי המון. היה אחד שצריך לברוח, שפיצצו את הבתים. היה אחד שהצליח לברוח. הוא ברח, הוא לא ידע לאן לברוח. העזתים הסגרו אותו חזרה לידיים של החיזבאללה. אז אתם מספרים לי שהם בחורים טובים עם מחשמם? לבן בעולם לא יאהב אותך. לבן בחיים לא יאהב אותך. ישמעאל בחיים לא יאהב אותך. רבותיי, עד שאדם לא יבין את המציאות הזו, מה שאומר הרמב״ם, בחיים אל תנסו לעשות איתם שלום. רמב״ם באיגרת תימן, בחיים, כי עליהם נאמר אני שלום ואחי אדבר הם על המלחמה. אומר הרמב״ם, לא הייתה גלות קשה לישראל בעולם כמו גלות ישמעאל, כי הישמעאלים אכזרים ביותר. ואומר הרמב״ם, תקשיב טוב, דוד המלך אומר, אוי לי כי גרתי משך שכנתי עם העולה קדר. מי זה קדר? קדר הוא מבסם ועד באל בני ישמעאל. אומר, אוי לי, דוד המלך צועק על הגלות הזאת יותר מכולם. כך כותב הרמב״ם בגרת תימן. רמב״ם! מה לך יותר גדול מזה? תורה, רמב״ם, מה שאתה רוצה. אין לאן לברוח. אז מה אתם בבניין תמוך? כל אחד מאיתם צריך לדעת. רותי, אנחנו לא אנשי מלחמה. אנחנו לא בחזית. אנחנו לא במקבלי ההחלטות. אבל אנחנו פחות צריכים לדעת מה המציאות של עם ישראל. וזה כואב לי שאנשים שומעים שטויות שמורחים להם טוטים ברדיו, ובאים ומוכרים את זה אחר כך. ואלה, אולי יש... מי? מה? למה? כמה? איפה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. יעקב אבינו נרדף מלבן. נגמר הסיפור של לבן, התחיל הסיפור של עשיו. לא שקטתי ולא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ולעבור רוגז. לא שלבתי מעשיו ולא שקטתי מלבן ולא שקטתי מעשיו ולא נחתי, ואיך כתוב, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי מדינה ויבוא רוגז, קפץ על רוגזו של יוסף. כל החיים מרדף. ועכשיו אני רוצה להגיע לנקודה שלנו. איי, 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 רבותיי, אומרים המפרשים, דע לך שיעקב אבינו זה סמל של לומדי התורה. מי זה יעקב? אשתם יושב? אוהלים. אוהלים, דוס. אוכלי חינם. עלוקות. אלה שלא עושים צבא. אלה שמפריעים למדינה. אלה שעושקים את קופת המדינה. בנט הבטיח למחבלים 53 מיליארד. כשיהיה להם כסף לבנות את כל המנהרות ואת כל הזבל הזה. אף אחד לא מדבר על האנשים האלה, הם בסדר. הם מצוינים. איזה בחורים טובים, אין דברים כאלה. לפיד, זה שמדליק את כל המדינה כל יום הלפיד הזה. כל אלה. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. כל הזמן הם זורקים רפש וטיטה לחרדים. הכספים הייחודיים והכספים הקואליציוניים. גנץ אמר לחרדים, אם תיכנסו איתי, זוכרים את זה? תיכנסו איתי לממשלה, אני חותם לכם, כל כסף שתרצו תקבלו. פתאום הדתיים קשרים. אם אני צריך להיות ראש ממשלה, אז למה זה לא קשר? אז לא הבנתי. מותר לתת כסף לחרדים או לא? תלוי, אם אני צריך להיות ראש ממשלה... מותר, אם לא, אסור. צריך ללמוד את הסוגיה היטב, תלמד את הסוגיה אח שלי. תלוי באיזה עניין. אם ככה, אז ככה, כל כך, יפה. טוב. רבותיי, יעקב אבינו זה סמל התורה, ויעקב אבינו כל חייו נרדף. סמל ללומדי התורה של כל חייהם יהיו נרדפים. אנחנו כל הזמן נרדפים. ואז המלחמה בגללנו, ועכשיו אנחנו לא עושים, ואתם לא עושים צבא, אז אספר לכם סיפור שסיפרו לי השבוע, וואו. היה איזה אדם אחד שהיה באחד הקיבוצים שם, חילוני גמור, לא שבת, לא כיפור, כלום, קשר מקרים הבורא לו. המחבלים הגיעו לבית שלו והוא סגר את הממד, והדלת נשתירה פתוחה ככה. הוא מחזיק, מושך, אתם יודעים, כוחות שמקבלים אותו רגע, והמחבל מושך. אז נשאר רווח קטן, והם מושכים, והוא מושך, והוא מצליח לגבור עליהם. והוא מזיז כל הילדים לפינה בממד, והוא אומר לילדים, כנסו לארונות, כנסו לארונות. המחבל מכניס את הקנה ומתחיל לירות לתוך החדר. מלא כדורים ואף אחד לא פוגע. היה לו רובה, אקדח, הוא ירה למחבל ביד. אז הוא עף אחורה, לא יכול לירות.
בא המחבל השני, הוא ירה לו ביד. אז הם התחילו לזרוק רימונים. הם לא מבינים, הם זורקים רימונים, והוא שומע, אז רימונים חוזרים עליהם ומתפוצצים, חוזרים. לא מצליחים להתעסק איתו. כלום, מה שהם עושים לא הולך. הוא שומע דיבורים בסלון, פתאום הוא שומע שקט. מסתכל מחלון, בזהירות. הוא רואה 8 מחבלים על הרצפה, שוכבים ומתפללים. מה זה? משקיע את החמה, נץ, כאילו, מה הם מתפללים עכשיו? מה קרה? לא יודע. תמוע בעיניו. עבר זמן, השטח היה נקי, הוא ברח עם הילדים שלו משם, והם ניצלו. הוא אומר, הרגשתי את הקדוש ברוך הוא איתי, וכל זמן צועק שמה ישראל, שמה ישראל, כולם, שמה ישראל, שמה ישראל, שמה ישראל. מה ההמנון של עם ישראל? התקווה! שמע ישראל זה ההמנון של היהודים, זה חי, אם זה מת. איך שילד נולד עושים לו קריאת שמע על המיטה, אתם יודעים את זה. אצל אשכנזים שמנהג יש מה שנקרא קרישמליין. מה זה קרישמליין? זה לילה שלפני, כמו שאצלנו עושים זוהר, הם עושים קריאת שמע לפני, באים ילדים, אנשים קוראים ליד ילד קריאת שמע, הוא נולד. ואם זה מתים, ואם זה חיים, זה ההמנון שלנו. אם זה יהודים קפצו לאש, וזה הציל יהודים. מי שצועק שמה ישראל, כל אשר יקרה בשמי ימלט. לא אחד, לא שתיים, לא 100, לא 200, שמעתי מאות סיפורים של אנשים שכל מי שיקצעק שמה ישראל נשאר חי. תורף! הוא אומר, אני לא יודע מאיפה בא לקחות את הצועק שמה ישראל. הוא אומר, אני לא מבין, אני מרגיש שמישהו שומר עליי שאף אחד לא יכול לפגוע בי. הוא אומר, אני רץ ברחובות כמו משוגע. אני מרגיש שאני צריך איזה קשר עם אלוקים, אני לא יודע איך עושים את זה. הוא אומר, פתאום אני רואה חנות מקולת, אני רץ אפילו יהודי, רואה יהודי עם כיפה. הוא אומר, התרגשתי לראות יהודי עם כיפה. פתאום הוא מתרגש לראות יהודי עם כיפה. עד היום הוא קיבל חררה לראות יהודי עם כיפה. אתה, אותך אני מחפש. מה עשיתי, מה אתה צריך? הוא אומר לו, אני עכשיו ניצלתי, אתה לא מבין. בוא הנה, אתה דתי, תגיד לי מה היה, איך היה, למה היה. תגיד לי, מה, אני נראה לך רב? אני בוחר במקולת, יש לי כיפה. אני עטפילין, שומר שבת, אני לא יודע כלום. תשמע, פה יש קולי. לומדים שם מאברכים, אתה יודע, זה הדוסים. דוסים! רץ לשם, רותם לומדים גמרא. אני מחפש אתכם! אתם! תצילו, הצלתם אותי בזכותכם! אמרו, בטח זה מדרוב. לא יודע, משהו, אולי זה, הוא יגיד לנו את משהו המשיח, יכול להיות. תשמעו! עכשיו, לא מבינים. הוא מספר להם מה עבר עליו. הוא מספר להם מה עבר עליו. רבותיי, הם שומעים את הסיפור שלו. הם מתחילים ללמוד איתו. הם מתחילים להנחות אותו, הם מדברים אותו על שבת ועל תפילין. הוא אומר להם, תדעו לכם, בזכותכם אני חי. זה שאתם לומדים תורה, אני מרגיש את זה. עמדה יהודי שבחיים שלו לא התפלל בכיפור ולא צם בכיפור. אני מרגיש את זה. כל יהודי יודע איפה המסלול שלו נמצא, בשמע ישראל. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני אשאל אתכם שאלה. אם אחד היה בממד והיה שר את התקווה למחבלים, היה נשאר אחד? התקווה, התקווה הייתה בא להציל אותו, או לא? צריך לדבר עם תקווה. מי זה ההמנון של היהודים? שאלתי. פעם הייתה מחלוקת, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, מחלוקת בתוך גדולי הדור, תחנת דלק. מה המחלוקת הייתה? כיוון ששירת התקווה היא מאוד ישנה, כנראה שצריך להחליף אותה, אז אולי נחליף אותה על הדבש ועל העוקץ. כי זה הרבה יותר חזק. רבותיי התפלפלו ביניהם. האם מותר להחליף את ההמנון? או שמא אין בית דין רשאי לבטל בן דין חברו? אלא אם כן גדול מר בחוכמה ובמניין. או מי לנו גדול מבן גוריון וגדוליו? האם ייתכן שנחליף את זה? ועל הדבש ועל העוקץ, צרדידה. וואלה, זה שיר חזק, אח שלי. על כל אלה, שמור אלי הטוב, אולי שם הוא מזכר שם השם, אולי זה עוד זה. בסופו של דבר נראה לי שבגלל שהם שמעו שיש שם שם השם, שמור כאלי הטוב, אמרו. עשו. פסקו לאסור, ובכך נסתם הגולל על שינוי תקווה. האם שמעתם פעם מישהו שרוצה להחליף את שמה ישראל בשמה ישמעאל? אני עוד לא שמעתי. וגם כנראה שלא ישמע. זה פשוט מטורף. רבותיי, אם אנחנו לא נכיר בזהות שלנו, אין לנו תעודת זהות, אנחנו אפסים. יש לנו תעודת זהות אחת שקוראים לה? זכרו תורה כמו שאהבתי. זה התעודת זהות שלנו. וואו!
וואו, אני לא מאמין, אני לא מאמין, מה עלה לי עכשיו בראש? זכרו תורת, מה זה ראשי תיבות? תף זין, תעודת זהות, שתבח שמולד, אמיתי, תעודת זהות תורת, זכרו תורת, זכרו תורת משה עבדי, זה התעודת זהות שכח שלי. אם אתה תזכור מאיפה באת, אם אתה תזכור שאבא שלך יעקב, והאימהות, שהאיבות שלך זה אברהם יצחק ויעקב, והאימהות שלך זה שרה רבקה רחל ולאה, תדע לך שאתה בתוך אח שלי. יש לך תעודת ביטוח מהקדוש ברוך הוא שישמור אותך, כי מלאכה מצווה לך לשמורך בכל דרכיך. יעקב נרדף, אבל לא מצליחים לפגוע בו. לבן רוצה להרוג אותו, לא מצליח. עשיו בא עם 400 איש, חסל אותו כעניין, כמניין 400 מלאכי חבלה. אבל הוא לא מצליח. מלאכים מגיעים לעשיו, אומר המדרש, ומפוצצים אותו מכות. המלאך שואל אותו, מי אתה? אני עשיו. זה סתירה של מלאך, זה לא סתירה של אנשים. פצצה זה פצצה, הראש עף. מי אתה? אני הבן של יצחק. מי אתה? אני נכד של יעקב של אברהם. מי עשיו? מי אתה? סבתא שלי שרה, פאפא! מי אתה? אמא שלי רבקה, פאפ! מי אתה? דוד שלי לבן, ריסקו אותו! מי אתה? וואלי, יש לי החדוז! יעקב! הוא זה אח של יעקב, אל תגעו בו. מחילה, מחילה שהתעסקנו איתך. זה מסכן נבעל. מה, הוא אחי? זה לא מבתי אבל, זה מלאכים אלה, יפוצצו אותי, לא משתלם תעסק איתו, עזוב אותי. אני עכשיו ראה את יעקב, ויחבק לו וינשק לו. מה אומרים חזל? וינשק לו שלוש, שם נקודות, נקוד, למה? שתי ספרות. אבל ספרה אחת, וינשק לו, רצה, ניסה לנשוך אותו בצוואר, רצה להרוג את יעקב, זה לא ביס. אבל מה קרה? באותו רגע צווארו של יעקב נעשה כשיש, השם עשה לו צוואר משיש. והשיניים של עשיו, גם השתלה לא יעזור לו. פתאום עשיו, מה? מה? איפה השיניים שלך? הלך השיניים, חלוע הזה, אין לו שיניים, דפקט. אתה רוצה לשוח את יעקב? ישבור לך את השיניים. שיני רשעים, שברת. שבר לו את השיניים שלו. מסכן, חיפש רופא, אין רופא שיניים. אתם עושים לו אבנים בתוך הפה שלו. אי אפשר להתעסק עם הצדקים. אפשר לרדוף אותם. אבל בסוף מי שירדוף אותם, הוא יהיה הנסוג, הוא יהיה המסכן. יעקב אבינו נרדף. רבותיי, בני התורה נרדפים, יש להם שונאים. יש להם שונאים, ועוד איזה שונאים. איזה שנאה לצערנו, תאומית, וזה לא עוזר. עושים... אתם יודעים כמה דברים עושים החרדים לטובת העם, זה אי אפשר לתאר רבותיי, אי אפשר לתאר. אתם יודעים כמה שלומי בית אני עשיתי לאנשים חילונים, יש לכם מושג? לא באתי אליהם טוב אם תחזור בתשובה, מה הקשר? אני עושה לו שלום בית. אתם יודעים כמה שעות אני ישבתי עם אנשים? אתם יודעים כמה שעות, כמה טלפונים, הטרדה, רבותיי, נשים כל יום תשעו עשר פעמים, מה אני עשה? תגיד לי מה אני גננת של אמא שלך? לא, כן, בסדר, אני אדבר איתו, ואני מתקשר אליו, אני אדבר איתה, תגידו, מה, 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 מה הקטע? מישהו אחר היה, לא שאני בא לתפוח לעצמי על השכן, מישהו אחר בלי תורה היה עושה את זה, בחלומות בלילה. טוב, תיגש אליי, זה 350 שקל לשיחה, ונראה, יכול להיות במשך הזמן, אם זה יהיה שיחה ארוכה, זה יהיה 700, אנחנו בעזרת השם, עד שנגבה את הכתובה של אמא שלך, אנחנו נסיים. אוקיי. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו הכי נרדפים, אנחנו עושים הכי רבה מכולם. מתפללים ולומדים תורה, ועושים חסדים וגמחים, וחרדים הולכים ומחלקים אוכל לחיילים, ונותנים. מה שאתם רק רוצים בדמיון שלכם, תגידו לי, זקה, איזה עבודה עשו? מישהו נתן להם ספיחה על השכם, על העבודה הכי מטורפת והכי קשה שיש, רבותיי. אין עבודה ששוברת את הנפש של האדם יותר מזיהוי חללים ברגעים כאלה של אנשים של 20 ו-30 ו-40 יום בשטח. אתם לא רוצים לחשוב מהריח. אתם לא חשוב מהזעזועים. אנשים שהתמוטטו, אנשים שהתרסק להם המוח. למה הוא הסכים לעשות את זה? כי זה עבודת קודש. זה מה שהוא הסכים לעשות את זה. מה החרדים עושים? מה אתה עושה? אני טבח במטבח. עשית צבא?
שכאלה שורים אותך דתי, עשית צבא! שכאלה אומר לו, עשית צבא, בכלל היה רב אלוף. אומנם אני רב, אני גם אלוף. אז זה הצבא יותר ממך, אתה עשית צבא? כן, הייתי בשקם. עוזק לו ברוך, כמה אגוזי אכלת? שכאלה, עשית צבא? אני עשיתי! כמה עשית? 18-3, 18 ימים, בואי 3 ימים בצבא. מה עשית בשלושה ימים? חסר ממטרות. כיוונתי את הממטרות. ואני שירתתי את המדינה. אבו, קטעים על ממטרות שלך. אתם יודעים כמה אנשים בצבא אין מה לעשות איתם בכלל, בבלים את המוח? אין לו מזלזל באף אחד. אבל אתה אל תבוא לזרוק עליי חול כשאני יושב ולומד תורה. אם אני אתן לך ללמוד תורה יום אחד בישיבה אצלי, תאמין לי, בסוף יום אתה בא, אומר לי, הרב, יום אתה עוד פעם יורים לך, לוקח אותי לפה, אני מפרק אותך. אני מרסק לך את כל העצמות בלימוד. אתה יושב ולומד ושומע את העצמות. לא, כי זה קשה לך. כשאתה תתרגל, אתה לא תצא לקום, כן. אבל מי שחושב שזה קל לשבת ללמוד כל היום, אני מזמין אותו לבוא לנסות. מזמין אותו לבוא לנסות. ללמוד מ-9 בבוקר עד 10 בלילה. סדר ג', אני לא אומר מעבר לסדר להגיע עד 1-2 בלילה כמו שיש כאלה. בוא תשב, תלמד איתי מ-9 בבוקר עד 10 בלילה. אני רואה אותך גבר. כמה? 13 שעות, די. כולם חיים שם. נושמים. חיים כולכם היום. מה זה חיים, אחי? כל אחד בטן כזאת. אוכלים, שותים, לומדים. חבל לך על הזמן. לבוא להגיד עלינו שאנחנו לא עושים, זו שיטה של עשיו. יעקב שואל את זה, עשיו שואל את יעקב, מי אלה לך? הוא רואה את הילדים שלי יעקב, מי אלה לך? אתם יודעים מה רשי מפרש שם? מי אלה להיות שלך? זה נשמע שרשי מפרש את זה לרוסים. מי אלה להיות שלך? לא הבנתי, מה זה מי אלה לך? מה הפירוש מי אלה להיות שלך? מה רשי רוצה להגיד? מי אלה להיות שלך? מה הקשר שלך איתם? לא הבנתי. דוסים. אתה יעקב חזק. תפתח להם את הגוף. תראה מה אצלי יש. כל אחד סוס, אלופים, חזקים, עריות. מה אתה מגדל? דוסים. זה עשיו. הוא לא מבין. הוא חושב שמי שלומד תורה הוא מסכן, צריך רחם עליו. אולי נקנה לו טלוויזיה. אולי נביא לו אינטרנט קצת שלא ישעמם לו. אותי אנשים היחידים בעולם שלא תשמע אותם בחיים אומרים ישעמם לי ואין לי מה לעשות, זה לומדי התורה. אין לי מה לעשות? אתה יודע כמה יש לי לעשות? אני לא מוצא זמן. תן לי ללמוד. פשוט אין לי מה לעשות. הרב עובדיה פעם היה לו זמן? הרב אברהם יוסף מחולון סיפר שהוא אמר לרב עובדיה, הרב, אבא, מגיע מזל טוב, מזל טוב. לבן שלי, הנכד של אבא, יש בר מצווה. מזל טוב, מזל טוב. הרב, אבא זה יהיה ביום שבוע, הבא ביום שלישי בחולון. מה אתה רוצה ממני? שאבא יבוא. מה אני אעשה שם? אני צריך ללמוד תורה. אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ? תגיד לי. אתם חושבים שהוא בא? הוא לא בא. הוא אומר, אבא לא בא. הוא יושב ללמוד. הבן של הרב התחתן, לא זוכר מהרב יצחק או הרב דוד. הרב עשה את החופה. מי שיודע שמי שמזמין את הרב לחופה, הרב אומר לו, תקשיב טוב. אני בא, עושה חופה ב8:30. אם ב8:32 אתם לא נמצאים, אני הולך. אין לי זמן. לא יכול לעשות חופות, לאנשים מיוחדים. אתם יודעים כמה חופות הוא נעלם להם? אין רב. הם באו 5 דקות אחרי, הרב לא איננו. בחתונה של הבן שלו, הוא עשה חופה. עכשיו כולם מחכים לראות את האבא של החתן. הרב איננו. איפה הרב? אולי הוא בשירותים? לא, אולי שם, אולי שם. סוף עלו למעלה, רואים אותו יושב ולומד. אז בא הבן שלו, החתן, אומר לו, אבא, כן. מה אבא עושה פה? אמר לו, התחתנת? מזל טוב, מה אתה רוצה ממני עכשיו? זה ללמוד. הוא לא מבין מה רוצים ממנו בכלל. הוא לא מבין. הרב יצחק מספר, ישבתי ליד הרב במטוס. היינו במטוס, הרב יושב ולומד. המטוס מתחיל להשתולל באוויר. אתם יודעים מה מרגישים? הוא אומר, אני מרגיש את הכל, אנשים צורכים, והרב ככה. אבא, אבא. עכשיו, כל המטוס זז, כלום. אבא, אם את המטוס אני מרגיש, להרגיש אותו. אבא, אבא, אבא! מה קרה לך? מה אתה מפריע לי ללמוד? אבא,
יש מצב לא טוב במטוס. תגיד לטייס, הכל בסדר, אני לומד. הכל בסדר. לא לפחד. אמרו לכל הנוסעים שאמרו שהרב עובדיה שם התעלפו. ישבו. המטוס נחת בבטחה. כל הנוסעים ירדו לנשק לרב תיאד, תודה רבה כבוד הרב. אמר לו, אם אני לומד, לא יקרה כלום. כל פעם שאתה נוחץ לי ככה מפריע לי, זה עוד בעיה במטוס. אל תתעשה. תן לי ללמוד. אתם לא מבינים מה זה הדבר הזה. שעמם לי, אין לי מה לעשות. אין מה, כן, מה זה לי מה לעשות? שכחתי לישון, שכחתי לאכול. דברים לא הגיוניים בכלל. לנו אין זמן. יכולים לדבר עלינו יום ולילה. מה שרוצים לזרוק עלינו רפש, יש להם כוח על חלשים שאין לנו כלי תקשורת להתנגח בהם, הם שולטים בכל החלונות הגבוהים של התקשורת, וככה הם שולטים גם על המדינה ועל המוחות של כולם, והם עושים סקנדל. אין כוח של סדרה אחרי יותר נורא והיום מהתקשורת העוינת הזאת. אין דבר כזה, רבותיי, זה מטורף. זה פשוט מטורף, הם שולטים במוחות של האנשים, הם אומרים לך מה לחשוב, דרך עיתון ידיעות אחרונות, ידיעות התומעה 2 שהם 4, מעריב הערבים שלא בחוכמה, הארץ שנתן לגויים שצריך להחזיר אותה, ואל תשאלו כל העיתונים האלה שהשם ירחם שמו ביצי. כל אחד מטורף צריך לדעת. אנחנו נאמנים לתורתו של השם. אנחנו יעקב חבל נחלתו. מה זה חבל נחלתו? מה זה חבל? מה זה חבלים? חבלים נפלו למדעיימים? מה זה חבל? חבל זה תפילה. איך? אני מתפלל, והשם עונה. אבל איך אתה פה? והאלוקים בשמיים. אם יש חבל שקשור פה למטה, שנמצא פה למטה מונח, הוא קשור בבניין 300 קומות למעלה. תגידו לי שאני עושה בחבל למטה ככה למעלה גם זז? בטח זז. אומר רגע, רבי חיים מוולוז'ין, יעקב, חבל נחלתו, תזוזה בחבל למטה, חבל הטבור שאנחנו קשורים שם למעלה, תזוזה אחת של תפילה שלך, מזיזה את כל העולמות העליונים. כל זה הזו. ויהודי שצועק לקדוש ברוך הוא הצילו, קדוש ברוך הוא מחבט את האויבים שלו. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך להתחזק, להתאחד, להתפלל, לא לשמוע את השטויות של אלה ששונאי ישראל, לא לשמוע את השטויות של אלה ששונאים את הדת, שונאים את הקדוש ברוך הוא, שונאים את התורה. לא. ביחד ננצח. ביחד בעזרת השם ננצח. לא ביחד ננצח. אנחנו נקרא יותר. סליקו עם הדיבורים האלה של הכוחי ועוצם ידי. איך תקרא יותר? למה מי אתה? אם השם לא ישמור עיר שם שקד שומר. יש לנו ניסים גדולים ויהיו ניסים גדולים. אבל זה רק בזכות הפה שלנו שאנחנו מתפלל בכוונה. שאנחנו נקרא תהילים, שאנחנו נשמור את השבת ואת המועדים ואת התפילין ואת טהרת המשפחה, שאנחנו נמשיך לחזק אחד את השני בתורה ביראת שמיים, נגרור עוד יהודי לשמוע את שיעור תורה, עוד יהודיה תגרור את החברה שלה לשמוע שיעור תורה ותחזק אותה לשמור טהרת משפחה, לגדל את הילדים בחינוך חרדי, בחינוך יהודי שורשי אמיתי, ולא בכל מיני חינוכים בר מינן, אם מלמדים את הילדים שהילד האבא שלהם בא מעקוב, אמא שלהם גוזילה, אני לא יודע מה עוד. עם השטויות האלה, ללמד את הילדים תורה, יראת שמיים, ללמד את הילדים אמת, שילד יהיה לו בסיס על מה הוא חי, בסיס על מה הוא מת, בסיס של אמונה. תורה, אנשים הולכים ברחוב ממש, שאני אומר לכם, כמו עלה ברוח. כל הזמן מודאגים. אני אומר לכם, רבותיי, אין לנו את זה, אני לא מרגיש כלום. את האמת אומר לכם, לא מרגיש כלום. מרגיש שיש צרה לעם ישראל, צריך להתפלל, אבל לפחד? על מה? אנשים מפועלים, כל אחד שפוגש לי ברחוב, יש לך זרגל? תגיד, מה יהיה? מה יהיה? תגיד, מה אני מהחדשות? מה יהיה? אמר לו, מה יהיה? בעזרת השם יהיה טוב. אבל איך יהיה טוב? תגיד, איך יהיה טוב? איך יהיה טוב? באיזה מרמור, תגיד, איך יהיה טוב? תראי, יוש. תגיד, אתם השתגעתם? אני אומר, מה זאת אומרת, איך יהיה טוב? אתה תעשה שיהיה טוב. אני? מה אני? מה אני, שר הביטחון? בוודאי אתה שר של ביטחון, אם יהיה לך ביטחון בשם ותתפלל אליו, אז יהיה טוב, תחזור בתשובה. למה? למה הטיפשות הזאת? למה ישו אותנו מהאלוקים? למה? רבותיי, זה הכוח שלנו. לא נמרים ולא פצצות ולא טיים, עזוב הכל בלבולי מוח. יעקב אבינו וסב בא להילחם איתו עם 400 איש ומכין את עצמו לתפילה לדורון ולמלחמה. קודם כל תפילה, הוא לא מתחיל בלי זה.
אשלוקי אבי, אלוהי אבי אברהם ואלוהי יצחק, אדוני אומר אליי, שוב לארצך ולמולדתך ביתי, ואימך קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, אשר עשית את עבדך כי במקלי עברתי את הדבר הזה, ואתה הייתי לשני מחנות, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו בן יבוא ויקני הם על בנים, ואתה אמרת, היטיב היטיב עמך ושמתי את זרעך ככל העם שלא יספר מרוב. ככה הוא מתפלל. קטונתי, קודם כל, מילה ראשונה בתפילה, לא מגיע לי כלום. לא השם, תעשה לנו, אנחנו טובים, אני מניח תפילין, אוי ואבוי לך, בחיים לא. תמיד, חינם. יעקב אבינו אומר, הקדוש ברוך הוא, מה הוא אומר לו? אומר לו, ריבונו של עולם, איך הוא מתחיל? מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא בהתחלה? אומר לו, ריבונו של עולם, תקשיב לי טוב, אני מתפלא עליך. השם אומר אליי, שוב לארצך ומתחיל אותי, ואומר, קטונתי מכל החסדים, מכל השם, תמר, כי במקלי עברתי את הנדן הזה, ואתה הייתי שאתם מחנות. צילה מיד אחים יד עשיו. כי הרי אנוכי אותו בנבוא יקן עם הנבנים, ואתה אמרת, היטיב היטיב עמך ושמתי את זה אחר כך, לא מגיע לי כלום. אני עברתי עם מקל את הירדן. יעקב הגיע ללבן בלי כלום. עשיו תפר אותו בדרך, שלח את אליפז, את הבן שלו. אח שלו שולח את אליפז. אתה חושב שיעקב אבינו היה לו שקט? הוא הלך ללבן בדרך, אליפז תפס אותו, הוא הלך עם כסף. הוא הלך עם זהב כדי להביא נדוניה לקלה. אליפז בדרך, הבן של עשיו, עשיו שולח אותו להרוג אותו. אליפז תלמיד של יעקב, למד אצלו תורה. הוא הולך להרוג את הרב שלו. הוא תופס אותו בדרך. אמר לו, באתי להרוג אותך. אמר לו, למה? אמר לו, כיבוד אב ואם. זה יופי, רצח, כיבוד אב ואם. אבא אמר לי להרוג אותך. אמר לו, תראה, מה יצא לך שאתה הרוג אותי? מה יצא לי מצווה? איזה מצווה משוגע, אסור להרוג. אבא שלי, נאמר שעלינו נאמר שאנחנו הורגים, אחר מך תחיה, זה חיים. זה החיים של סינואר. אם לא הורג כל יום 20 מישהו, לא נרגע. תן להרוג. אמר לו יעקב, תקשיב טוב. יש לי צו שלך. יש לי איזה רעיון, שאתה גם מרביצת שני, אני הרב שלך. אמר, כן, לא נעים לי להרוג אותך, אבל אבא אמר. אמר לו, יש לי שיטה. שיטה של דתיים. אתה יודע, בהלכה אפשר תמיד למצוא שיטות. אמר לו, מה? אמר לו, תראה, כתוב שמי שעני נחשב כמו מת. אתה רוצה להרוג אותי? קח את כל הכסף שלי, ואני נחשב כמת, קיימת את המצווה של אבא שלך וגם הרווחת הכסף. תבח שמולה, גם מצווה, גם כסף, וגם דוד שלי חי כפרה לך יעקב. שחרר, שחרר את כל הדברים. תוריד הכל. תוריד הכל פה. נתן לו את הכל, אמר לו, לא, אתה עוד לא עני. תוריד גם את הבגדים, שיר אותו ערום. אמר לו, אני זה בלי כלום. תהיה חשוב כאמת ממש. הוריד לו את הכל. יעקב אבינו ירד לתוך הירדן, לתוך הנהר, טבל שם. אומר הבדל שבאותו רגע הגיע איזה שר עם גדים חשובים, הוריד אותם, שם אותם על הסוס שלו, וירד לטבול, צללו כעופרת מים אדירים, מת. יעקב עלה, לבש את הבגדים של השר הזה, לקח את הסוס והגיע לבית לבן. היה לו שקט בחיים שלו רגע אחד? בחיים לא. אבל הוא תמיד יחל לאלוקים. תראה איך אני עברתי את הירדן במקלי. הגעתי לפה בלי כלום. לבן, מחבק אותו, מנשק אותו, אומר, תשמע, אם אליעזר, העבד של האבא, הגיע לפה עם גמלים טעונים, בטח הבן בא עם חבילות. אבל זה דתיים, אין לו כלום, חכה. ויחבקו וינשקו. למה נשק אותו? שק אותו בתוך הפה, לראות יש לו להלומים בתוך הפה שלו. אין לו כלום. אמר לו, נשמה, בא אליפז, לקח הכל. אין מלכה אחרת, חשבתי, הבאת כסף כמו העבד, לא באת עם כלום. יעקב נבוך. אבל בקשה, תראה, באתי בלי כלום, תראה איך אני יוצא, עם שני מחר. קודם כל, תודה. כך מתחילים תפילה. עכשיו ריבונו של עולם, אני צריך את העזרה שלך. זו העבודה שלנו. לזכור שאנחנו בני תורה נרדפים, לא להיבהל מזה. רבותיי, יבוא יום שאלה שנרדפו ישבו הכי גבוה, ואלה שרדפו יהיו הכי נמוכים והכי בזויים. הולכים לקבל עונשים שלא יתוארו מהמשיח. כל אחד מאיתנו, אנחנו לא שמחים חלילה שאף אחד יענש, אבל זאת תהיה המציאות. אבל כל אחד צריך להתפלל שכולם יחזרו בתשובה, שכולם יקבלו דעת. שיבינו שתורה זה העיקר. לא אחרי שירו בו מחבלים, ואחרי שהוא ראה מה שקרה, ודרך אגב, היהודי הזה שסיפרתי לכם עליו, שהוא הלך לבית הכנסת, למכולת וראה יהודי עם כיפה, ואחרי זה הלך לאלה ולימדו אותו תורה, והוא כל כמה מזכותכם העולם קיים. הוא לא ימין לעצמו שהוא אומר את זה. הוא ראה דיון טועם, קרא להם פרזיטים. אחרי זה הוא שאל ערבים, תגידו, למה הם השתחוו שם? מה זה? מה זה היה? נכון, אמרתי לכם שהוא פתח לחנוכה משתחווים? תשמעו מהם אמרו לו. ولا اكلنا عربين יש הלכה שלם הלכות شو הלכה ילקוט محمد ילקוט محمد ما כתוב שמה כתוב ילקוט محمد ככה
אם אדם רואה שהוא עשה פעולות, ניסה להרוג מישהו, ניסה ולא הלך, ומהשמיים עוצרים אותו, זה סימן שזה מן א' למד הם. הוא זה ממנו, מן קלה. אז אתה צריך להשתחוות ולהתפלל באותו רגע, כי אתה ראית את השם. אז הם השתחוו כי הם ראו שהם לא הצליחו עליך, והם ראו שזה משהו לא הגענו. מה עכשיו הבנתי? איזה צדיקים, אני אומר לך, זה לא יאומן. שוחדים אנשים מתפלים לשם. זה מטורפים, זה משוגע לגמרי, זה חולי, חולי, זה חולת, זה חולי נפש. כמה אני שמח שאני לא ערבי. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם שלא עשה ניגוי, טמבל, שנתן לי שכל להיות יהודי. ברוך אלוהינו שברענו לכבודו ובדילנו נטועים. תן לנו תורת אמת, חיי עונה וצער ותוכן. יהיה רצון שנזכה כולנו בזאת שלנו תהיה לגבונה שלמה. נזכה לראות את הבנים שלנו שווים הביתה, ופדויי ה' ישובון ובאו ציון ורינה, זמחת עולם על ראשה. נזכה לראות אותם חוזרים הביתה, את כל החיילים בריאים שלמים, אחרי שיגמרו את המלאכה, שישחטו את כל שונא הסונים שלנו. בזאת שם בידם תהיה על העליונה, ואלה כל שוננו ואויבינו יפלו מטה מטה, ואנחנו נעלה מעלה מעלה, ונהיה לראש ולא לזנב. הסתלקו אויבינו ושונאו כל מבקשי רעתנו, יכרתו אויבינו ושונאו כל מבקשי רעתנו. נזכה בגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. רפואה שלמה לכל הפצועים, חזרה הביתה לכל עלי הגולים שיצאו מבתיהם. בעזרת השם יתברך גם שיבה הביתה לכל אלה השבורים שיחזרו לחיק משפחותיהם בריאים ושלמים. נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.